נקראת בת אדם, זאת אומרת, כל אלה נראה על כולנו במרחב, אז אנחנו כולנו תוצר של הבנה או יכולת תפיסה של מה בעצם אומר אותה נפילה של כלים, אותה ערבוב של טוב ורע, וכל הדברים האלה צריכים ביאור וצריכים הבנה. זאת אומרת, אם תקרא את זה בספר, לא בטוח שתבין. אבל אם יש לך רבי שמסביר לך, או מדריך או מורה, שמסביר לך מה המציאות האמיתית שאתה נמצא בה, במיוחד שהוא מעביר אותה לימים של היום, אז אתה חייב להבין, חייבים כולנו להבין, שכאן מדובר במציאות רבודה בשפה שלהם, שהיא מקבילה לכמה מציאויות, שאתה צריך לדעת איפה מקומך ומיקומך בתוך העניין או בתוך המרחב בו אתה מצוי, או את מצויה. ופה אני רוצה לגעת קודם כל בבומבה הראשונה שאומרת לך, תדע, כל מה שסובב אותך, כל מה שסובב אותך, ואתה צריך לפרק המון דברים, הוא שקר.